אז אנחנו לומדים היום את תורה ה'. אז אם יש לכם ליקוטי מוהר"ן, אז תפתחו את תורה ה'. כן. אז טוב. אז אני אתחיל לקרוא את הפסקה הראשונה. בליקוטי מוהר"ן, תורה ה'. הכותרת זה בחצוצרות, וכל שופר הריעו לפני המלך השם. ואומר רבי נחמן כך, לשון רבנו, כי צריך כל אדם לומר, כל העולם לא נברא אלא בשבילי. נמצא, כשהעולם נברא בשבילי, צריך אני לראות ולעיין בכל עת בתיקון העולם, ולמלות חסרון העולם ולהתפלל בעבורם. עניין התפילה הוא בשני פנים, היינו קודם גזר דין, מתפללים כסדר התפילה, ואין צריך להלביש התפילה. אבל לאחר גזר דין צריך להלביש התפילה כדי שלא יבינו המלאכים העומדים לשמאל ולא יקטרגו, כמו שכתוב בגזרת עירין פתגמים. היינו לאחר גזר דין, אזי במאמר קדישין שאלתין, אזי הצדיקים מלבישים שאלתם במאמר. טוב, בואו נעיין ביחד עכשיו קצת בפסקה הזאת. אז בעצם מה יש לנו פה בעצם? מה רבי נחמן? אז רבי נחמן פותח עוד פעם, כמו הרבה פעמים, הוא פותח באמירה שהיא מוכרת, כן? על פי הגמרא בסנהדרין, חייב אדם, צריך אדם לומר, לא נברא, כל העולם לא נברא, אלא בשבילי. בסדר? עכשיו, זו אמירה, זו תודעה שצריכה ללוות את האדם, שיהיה מי שיראה באמירה הזאת משהו מאוד אגואיסטי, ומאוד אגוצנטרי, כן? שאדם נמצא, כמעט הייתי אומר נרקסיסטי, כן? אדם נמצא, כל העולם לא נברא אלא בשבילי, זהו, זה התודעה, איתה אני צריך לחיות, כל העולם לא נברא אלא בשבילי. ומה אדם עושה עם האמירה הזאת? זאת אומרת, זה בסופו של דבר השאלה, לאן זה מביא את האדם? רבי נחמן פה בעצם עושה איזה דבר מפתיע. רבי נחמן אומר, אם כל העולם לא נברא אלא בשבילי, אז העולם הזה, בדרך כלל לוקחים את התודעה הזאת, שאדם צריך לפשפש במעשה וכו' וכו'. אבל פה רבי נחמן אומר, אם כל העולם לא נברא אלא בשבילי, אז אני צריך, כן, אני צריך לדאוג לתיקון העולם. כן? זאת אומרת, כשאדם חווה את ה... כן, זאת אומרת, אדם מסתובב ברחוב ורואה... יודע מה, עטיפה של איזה ממתק על הרצפה. אז הרבה פעמים הוא לא ייקח את זה, אבל כשהוא ייכנס הביתה, והוא יראה משהו על הרצפה, בוודאי הוא ירים אותו. למה? מה ההבדל בין הרחוב לבין הבית? אז בבית הוא אומר, זה שלי. זאת אומרת, בבית, כשאני נמצא בבית, הבית הזה הוא בית שלי. כיוון שזה הבית שלי, אז אני צריך לדאוג לניקיון של הבית שלי. כן? זו בעצם המשמעות. כשאני ברחוב אני פחות חווה את זה, אלא אם כן באמת יש לי תודעה מאוד גבוהה של אחריות גם על הרחוב, ואני באמת חווה את הרחוב גם כן כבית שלי, כמקום שלי, שאני צריך לדאוג לו, נכון? זה בעצם התודעה מאוד פשוטה. אומר רבי נחמן, כשאדם מתנהל בעולם כאילו הוא אורח בעולם הזה, כן? שזו תודעה שהיא קיימת בהגות ובמוסר, זאת אומרת, אתה בסך הכל פה עובר אורח בעולם, כשאדם מתנהל כמו עובר אורח, אז האחריות שלו, האכפתיות שלו, אורח שמגיע לאיזה, לא יודע, אני נוסע לחול, לטיול בחול, ורואה כל מיני דברים שמתנהלים, זה לא מעניין אותי, אני רק אורח, אני בא ואני הולך, ההפך, גם אני מרגיש לא נוח, לא נעים להתערב. אבל כשאני מרגיש שאני, לא רק שאני לא אורח, אלא שהבית הזה הוא שלי, הוא נבנה בשבילי, הוא בשבילי, אז אומר רבי נחמן, כשאדם חי בתודעה כזאת, אז החוויה שלו היא חוויה שהתיקון של העולם מונח על הכתפיים שלו, כי מה זאת אומרת, העולם הוא בשבילי, כן? אנחנו מכירים את הסיפור המאוד מאוד מטלטל של קפקה על השער החוק, שאדם מגיע לשער שם, והוא פוגש בשער איזה שומר ששומר בכניסה ולא נותן לו להיכנס, והוא רוצה להיכנס לתוך השער הזה, ו... מאוד נחשף וכו', וכל שומר לא מרשה לו, ואומר לו, אתה תצטרך להילחם בי, ואם אתה תעבור אותי, יש עוד שומרים וכו', והוא יושב שם, ככה באופן מאוד מאוד
מדכא ליד השער הזה, ובסופו של דבר, ככה הוא כבר מגיע לזקנה ועומד למות ולא נכנס, ובסוף הוא שואל את השומר, תגיד לי למה, אני רוצה רק שאלה אחת נשארה לי לשאול אותך לפני שאני מת, תגיד לי, אני, הרי לכאורה כולם רוצים להיכנס בשער, שער החוק, אז איך זה שכל השנים האלה שאני יושב פה, אף אחד חוץ ממני לא רצה להיכנס? אז אומר לו השומר, כי השער הזה הוא השער שלך, עכשיו שאתה עומד למות אני הולך לסגור אותו. כאילו קפקא בסיפור הזה רוצה להביע את התסכול, את הטרגיות של האדם, שיש לו איזה ייעוד, והוא אומר לעצמו, טוב, נו, לכולם יש את זה, בסוף אומרים לו, לא, זה הסיפור שלך, ואם אתה מפספס אותו, אז אף אחד לא ייכנס בשער הזה, אף אחד לא ילך בדרך הזה. רבי נחמן אומר, ככה צריך להסתכל על העולם, צריך להסתכל על העולם, זה אולי, יש בזה צד של מבט נרקסיסטי, שכל העולם הזה נברא בשבילי, כל העולם הזה נברא בשבילי, ובשביל מה שאני אעשה בו, ובשביל איך שאני אפעל, והקדוש ברוך הוא, כן, זאת אומרת, זוכר שניסיתי קצת לחיות בתודעה כזאת, יש בזה באמת משהו קצת מפחיד, כן, זאת אומרת, אתה יוצא עכשיו החוצה ויורד גשם, אתה אומר, איזה אופי, הקדוש ברוך הוא מוריד גשם, כי בדיוק עכשיו אני צריך לשטוף את האוטו, ואמרתי, הנה, במקום לשטוף את האוטו, הנה הגשם יורד. איזה יופי, תודה השם, שהורדת הגשם עכשיו על כל העולם רק בשבילי. בסדר? זה תודעה נרקסיסטית הזויה קצת, משהו, כן? זאת אומרת, אפשר להגיע מזה רחוק מאוד, עם תודעה כזאת, שאני מסתובב בעולם ואני מתבונן על כל מה שמתרחש בו, השמש הזאת זרחה הבוקר בשבילי, בשבילי, כן? זאת אומרת, רק בשבילי היא זרחה. עכשיו, כשאדם חי תודעה כזאת באופן טוטלי, כמעט היינו אומרים שיש בזה משהו אוטיסטי, בצורת חיים כזאת. מצד שני, רבי נחמן, לאן הוא לוקח את זה? הוא אומר, שאני חי בתודעה כזאת, אז כשמשהו מתקלקל בעולם הזה, אני חווה את זה כבעיה אישית, אינטימית שלי, וכשאני רוצה שהשמש תזרח, מחר אני חווה את זה כחוויה שלי, זה כמו להתפלל, על זה שתהיה לי פרנסה, באותה רמה של המעורבות, של האכפתיות. הסיפור הראשון של רבי נחמן, בסיפורי מעשיות הוא מעשה מאבדת בת מלך. ויש שם נקודה מאוד חזקה, שהמלך מאבד את ביתו, ואז המשנה למלך רואה את צערו של המלך, ואומר לעצמו שהוא יצא במסע בשביל למצוא את הבת מלך. וכשהוא יוצא למסע הזה, הוא יוצא כמשנה למלך, כדי למצוא את בת המלך עבור המלך. אבל באיזשהו שלב, בלי להאריך עכשיו, באיזשהו שלב בסיפור, בסיפור הזה, המשנה למלך הופך להיות כל כך מעורב, שזה נראה שכבר לא אכפת לו מהמלך, אלא כל מה שאכפת לו זה מבת המלך שאליה הוא מתגעגע, נוצר בינו לבינה איזשהו קשר, קשר אינטימי, קשר קרוב, קשר של געגוע, והוא רוצה לפגוש אותה. וכאילו רבי נחמן, ואז זה מתחיל. וכאילו רבי נחמן מספר לנו, אתה לא יכול לתקן את העולם עד שתרגיש איזה סיפור שלך, אתה לא יכול לבוא באופן אלטרואיסטי ולהגיד, אתה צריך להרגיש שזה שלך, שזה בשבילך, שאתה מעורב פה. עכשיו, מה שפה רבי נחמן אומר, התודעה הזאת מייצרת אצל האדם, כל העולם לא נברא אלא בשבילי, אכפתיות לעולם הזה. ומעתה הוא יתפלל על העולם הזה, הוא יתפלל על תיקון העולם הזה, הוא יתפלל על תיקון העולם הזה, כאילו הוא מתפלל על הפרנסה שלו, כאילו הוא מתפלל על החיים שלו. אז זאת הנקודה הראשונה, שרבי נחמן מבין של כל העולם לא נברא אלא בשבילי, שבאמת הוא לוקח את זה למקום, אני חושב יפה, כן? זאת אומרת, על לא תודעה שמייצרת אגואיסטיות, ותודעה שמייצרת הכל מגיע לי, אלא בדיוק הפוך. זה לא שאם כל העולם לא נברא בשבילי, הכל מגיע לי, אלא אם כל העולם לא נברא אלא בשבילי, אז לי יש אחריות על התיקון שלו. זה בעצם התודעה שרבי נחמן מדבר עליה, שהיא תודעה יפה. הדבר השני שרבי נחמן אומר בפסקה א', קשורה לשאלת לפני גזר דין ואחרי גזר דין. זה גם נקודה שרגע נתעכב עליה. זאת אומרת, מה זה לפני גזר דין ואחרי גזר דין? מה הסיפור? רבי נחמן מדבר על תפילה. על תפילה שהיא לפני שנגזר הדין, ותפילה שהיא אחרי שנגזר הדין. אם נתרגם את זה למושגים ארציים, כן, תכף נבין מה זה אומר, כאילו באלוקות, אבל מושגים ארציים, רבי נחמן אומר, יש הבדל בין, איך נקרא לזה, כאילו בשפת המשפט הארצי,
יש הבדל בין סנגוריה שנמצאת בתוך ההתרחשות של המשפט עצמו וטוענת את טיעוניה, לבין הסנגוריה שמגישה ערעור אחרי שנפסק הדין. הוא עדיין לא יצא אל הפועל, אבל כבר נגזר הדין, יש כבר דין חלוט, עכשיו מגישה הסנגוריה ערעור על הגזר דין הזה, בסדר? עכשיו, איך נראה ערעור, ואיך נראה טיעון לדין לפני שנגזר הדין? אז בואו נתרגם את זה באמת, בואו נדבר את זה בשפה האנושית, אז זה מאוד ברור, נכון? זאת אומרת, לפני שנגזר הדין, הכל פתוח. לפני שנגזר הדין, הכל פתוח, וכיוון שהכל פתוח, אז העמידה שלך מול הקטגור, כן? העמידה שלך מול הטענות נגד, היא עמידה שווה בין שווים, אתה עומד שם מתוך מקום שאתה אומר, לא, אני חושב שזאת האמת. אני חושב שזאת האמת. אבל אחרי שכבר נגזר הדין, עכשיו אתה בא ואתה עומד בבית המשפט אחרי שנגזר הדין, ואתה מבקש להרער, העמדה הנפשית שלך כל כול היא אחרת, היא עמדה שהרבה יותר פונה אל מקום החסד, היא עמדה שהרבה יותר פונה לא אל האמת, זאת אומרת, כאילו האמת כבר בוררה, בעיקר שמדובר, כן, במשפט אלוקי, במשפט אנושי אתה יכול להגיד בערעור, הערכאה הנמוכה יותר טעתה, פה אתה לא יכול להגיד הערכאה הנמוכה יותר טעתה, פה זה השם מתברך, קדוש ברוך הוא, אתה לא יכול להגיד ערכאה טעתה. אז מה אתה יכול להגיד? אז אני חושב שההבדל העיקרי בין לפני גזר דין לאחרי גזר דין, זה בין עמדה שאתה בא מתוך בקשת אמת, לבין עמדה שאתה בא מתוך בקשת חסד גמור. כי האמת כבר נעשתה, הגזר דין כבר ניתן. ועכשיו אנחנו מבקשים עכשיו לבוא מתוך מקום של חסד, כן? עכשיו, זו חוויה, קודם כל, סרי, זה אפשר לשם. אז ממילא יש פה מקום שהוא אחר לגמרי, המקום של חסד והמקום של דין. עכשיו, מה זה אומר? קודם כל, כלפי שמיה. כלפי שמיה, כאילו, מה זה לפני גזר דין ואחרי גזר דין? כאילו, מה, אני מנסה לתרגם את המושגים האלה, זו מציאות שבה, הייתי אומר, באמת, האם הדין כבר פעל או הדין, כן, תחשבו גם על המילה גזר דין. בטרמינולוגיה החסידית, הדין הוא לא סתם מילה שבאה לשקף פסיקה. הדין בא לשקף עמדה. דין זה אמת. דין זה מידת הדין. יקוב הדין את האר. אחרי גזר דין, זה אומר שהדין כבר פועל בעולם. הדין פועל בעולם. כלומר, יש האמת, והדיניות כבר היא ההנהגה שעל פי המונהג העולם. ולפני גזר דין, זו מציאות שבה עדיין הדין לא מונהג בעולם. זאת אומרת, עכשיו, קודם כל, ההבחנה בין שני המקומות האלה, היא הבחנה מאוד מאוד חזקה. כי הבחנה שהיא בין מקום שבו אדם בא אל הקדוש ברוך הוא, מתוך מקום של בקשת אמת, לבין מקום שבו הקדוש ברוך הוא, כן, שבא אדם לקדוש ברוך הוא, לא מתוך בקשת אמת, אלא מתוך בקשה של חסד. עכשיו, איפה רואים את זה מאוד מאוד חזק? רואים את זה מאוד חזק באופן שבו אדם צריך להתפלל לפני גזר דין ואחרי גזר דין. האופן שבו אדם מתפלל לפני גזר דין, זה אופן שבו הוא לא צריך להלביש את התפילה. כן, רבי נחמן מדבר על הלבשת התפילה, שבהמשך אנחנו נראה, בהמשך התורה, לא היום, מה זה להלביש את התפילה, כן? בהמשך רבי נחמן ידבר על זה, שללביש את התפילה, זה להלביש אותה בסיפורי מעשיות, להלביש אותה בסיפור, כן? וזה עוד אנחנו ננתח בהמשך. אבל קודם כל, על עצם המושג הזה של להלביש את התפילה. זאת אומרת, יש מצב שבו אתה בא ואתה אומר, אני בא, אני יכול לדבר ישירות. ויש מצב שאתה אומר, אני כבר לא יכול לדבר ישירות. למה אני לא יכול לדבר ישירות? אני לא יכול לדבר ישירות, כי המלאכים עומדים לשמאל לקטרג, המלאכים המקטרגים. עכשיו, למה למלאכים יש יכולת לקטרג אחרי גזר דין? כי הנה, הם צדקתם מוכחה. זאת אומרת, אם נגזר הדין כבר, סימן שהמלאכים המקטרגים, צדקתם מוכחה, ברגע שצדקתם מוכחה, הם כבר על הסוס. ועכשיו, כשאתה בא עכשיו להתפלל, אתה מתפלל מראש במקום שבו הדין
והכוח ניתן בידו של המקטרג. ומתוך העמדה הזאת אתה לא יכול להתפלל רגיל, אי אפשר להפטיר כדי השתקעת. התפילה שלך צריכה לעבור איזו טרנספורמציה, היא צריכה לבוא לבושה. מה זה הלבוש הזה? אפשר לראות את הלבוש הזה כטריק, אוקיי? יש פה איזה טריק, כן? מה הטריק? הטריק הוא שאני לא באמת מתפלל, או לא רואים המקטרגים, אני מנסה למצוא זה דרך מעקף, אבל אני חושב שזה לא טריק. הלבשת התפילה שרבי נחמן מתאר אותה פה, היא לא רק טריק. הלבשת התפילה, יש בה משהו שהוא יותר מאשר טריק כדי שהמקטרגים לא יבואו. הלבשת התפילה, פירושו של דבר, זה שאתה לא הולך, שאתה מבין שאי אפשר ללכת בדרך האמת עכשיו. האמת, הכוונה לא שהאמת לעומת השקר, אלא האמת לעומת החסד. בסדר? לזה אני מתכוון. להלביש את התפילה, כן, זה לפנות למישור אחר לגמרי. עכשיו, מישור אחר לגמרי, זה לא חייב להיות בלוף. זה לא חייב להיות בלוף, כן? בוא ניקח לדוגמה מציאות מולבשת. בסדר? שבו נדבר על זה, אני חושב שככה, שהיא יכולה, שאפשר להבין אותה בשני אופנים, באופן חיצוני ובאופן פנימי. בסדר? בוא נדבר, שאלה לי איך מלבישים תפילה, אני חשבתי על יעקב, שמתלבש בבגדי אסף, שמתחפש. כן? יצחק הוא מידת הדין. עכשיו, מה קרה שם? יצחק פסק דין, פנה לאסף ואמר, אני הולך לברך אותך. זה מציאות שעכשיו אחרי גזר דין. עכשיו, רבקה יודעת במציאות הזאת שאם עכשיו יבוא יעקב ויגיד, לא, תברך אותי, זה לא יעבוד. זה לא יעבוד. אז רבקה מלבישה את יעקב שיבוא אל הדין, כלומר אל יצחק, כשהוא לבוש, כשהוא מחופש, ויקבל את הברכה כשהוא מחופש. עכשיו מישהו יבוא ויגיד, כיוון אחד של פרשנות ויגיד, יגיד, מה שווה ברכה שנעשית בשקר, שהיא לא נעשית על פי האמת. זאת אומרת, כאילו, בסדר, יצחק מתכוון לברך את עשיו. אז מה שווה הברכה הזאת? איזה ערך יש לברכה? מה, זה משהו טכני כזה שאני נותן, למי אני נותן ביד? אם עשיו צריך להיות מבורך, אז הוא יהיה מבורך. אם עשיו לא צריך להיות מבורך, הוא לא צריך להיות מבורך. אז מה המשמעות של להלביש את יעקב כדי שיקבל את הברכה במציאות כזאת? אז יש הרבה פרשנויות, אבל אני מבקש לומר שיכול להיות שיש פה פרשנות אחרת שאפשר להגיד שבעצם כשיעקב מתברך על ידי יצחק כשהוא לבוש בלבוש, גם יצחק לא מודע לזה שבעצם מנקודה פנימית עמוקה שהיא יותר ממה שעיניו הדיניות רואות, יעקב צריך לקבל את הברכה. השקר הוא על השקר של המציאות. השקר הוא על השקר של האשליה של המציאות. בסוף יצחק שם מהווה צינור לקדוש ברוך הוא לברך את יעקב. יעקב הוא זה שאמור לקבל את הברכה. כלומר, התפקיד של ההלבשה, התפקיד שלה זה כביכול לשקר את המקטרגים, לשקר את מידת הדין. אבל מה קורה כשאתה משקר את מידת הדין? כשאתה משקר את מידת הדין, אתה פוגש נקודה יותר פנימית. בוא ניקח את זה בדימוי אחר שיכול לסבר את האוזן, בסדר? כשילד עושה משהו לא בסדר, ואימא שלו כועסת עליו, ואז הוא בוכה, ואימא שלו מרחמת עליו ומבטרת על העונש. אז זה שקר או שזה אמת? כן? זאת אומרת, בהתחלה הוא טען טיעונים, אבל זה לא עזר, ועכשיו הוא בוכה. נו, הבכי הזה הוא סוג של הלבשה, של האמת, שהיא משבשת את דעתה של האימא מלהתבונן על המציאות הזאת במשקפיים של אמת. אבל ההתבוננות הזאת, דווקא יש בה משהו שחושף אולי משהו יותר פנימי, יותר עמוק, איזה נקודה של אהבה, איזה נקודה של רחמים, איזה נקודה של איזה שורשיות שאפילו האמת היא במרכאות שקר לעומת הנקודה הזאת, או אפילו האמת הזאת היא חלקית לעומת הנקודה הפנימית הזאת. כשרבי נחמן מדבר על להלביש את התפילה אחרי גזר דין, באמת מה שיש לנגד עיניי זה התמונה הזאת. זאת אומרת, זה התמונה של איך הייתי מנסח את זה? התמונה שהסתכלות פנימה, הסתכלות פנימה אל הנקודה שהיא מעבר לאמת.
מעבר לדין, שזו מציאות שיכולה להתרחש רק אחרי גזר דין. יכולה להתייחס רק אחרי גזר דין, מפני ש, שלפני גזר דין, יש עוד איזה מחשבה, עוד איזושהי השליה שאני יכול לבוא בשם האמת. אבל אחרי גזר דין, הלבשת התפילה, המשמעות שלה, לחפש שפה פנימית יותר. שבהמשך התורה אנחנו נראה מה זה השפה הפנימית יותר, להלביש את התפילה בסיפור. כן? נראה מה זה אומר. אבל הנקודה הזאת של להלביש את התפילה, המשמעות שלה זה שכשאני יודע שיש כבר אמת בעולם, שיש כבר דין בעולם, שכבר נגזר הדין, שכבר אני לא יכול לבוא בשפת הדין, בנקודה הזאת אני חייב להתבונן על על העולם, על המציאות, השפה שלי עם הקדוש ברוך הוא, היא שפה ששם המקטרגים לא יכולים לעבוד. זאת אומרת, המקטרגים יכולים לעבוד כשאתה מדבר בשפה של אמת, מגיע או לא מגיע, אז המקטרגים אומרים, לא מגיע. אבל אם אני בא ואני אומר עכשיו, תקשיב, אני לא אומר בשפה שלי מגיע לי או לא מגיע לי. לא מגיע לי, אני יודע, אתם צודקים המקטרגים, לא מגיע לי. אבל אני בא בשפה אחרת, מה יש למקטרגים לעשות? מה הם יכולים להגיד? הם יגידו, זה לא מגיע לו? הנה חינמי, גם אני אומר שלא מגיע לי. כלומר, יש מקום שבו השפה משתנה, אני מבין שרבי נחמן מדבר פה על הלבשה, כדי שהמלאכים המקטרגים לא יוכלו לקטרג, ההלבשה הזאת היא שינוי של, של שפה של תפילה. עכשיו, אני רוצה לחבר בין שתי הנקודות שראינו עד עכשיו, וזה בעצם הפסקה הראשונה. בשבוע הבא, בעזרת השם, נראה איך אדם יודע אם הוא צריך להתפלל תפילה כזאת או תפילה כזאת. זאת אומרת, איך אני יודע אם זה לפני גזר דין או אחרי גזר דין? אני מזכיר לכם שגם אחרי גזר דין, זה עוד לפני שהמציאות יצאה אל הפועל. זה משהו שמיימי בשמיים. האם נגזרה כבר גזרה או לא נגזרה גזרה? האם עדיין יש מקום פתוח לדבר בשפה של אמת, או שעכשיו זה אחרי שנגזרה מידת הדין, ועכשיו צריך לדבר בשפה אחרת, כן? איך אני יודע את זה? ומה המשמעות של לדעת את זה? זה נראה בפסקה הבאה. אני רוצה לומר שאני רוצה לחבר את שתי הנקודות שראינו בעצם בפסקה הזאת, ובזה לסיים היום, שנדמה לי שכאילו רבי נחמן בא ואומר, אדם שחווה את המציאות שהעולם לא נברא אלא בשבילו, הוא אדם שצריך לפתח קשב על ההתרחשות האלוקית שמתרחשת במציאות. לפני גזר דין, אחרי גזר דין. הוא צריך להפוך להיות במרכאות צדיק. כי כמו שצדיק כל העולם עומד עליו, צדיק יסוד עולם, אז אם כל העולם לא נברא אלא בשבילי, אז כל העולם עומד עליי. ואם כל העולם עומד עליי, אני חייב ללמוד להיות קשוב להתרחשות האלוקית בעולם, ולדעת להתפלל עליו, לדעת להתפלל על העולם. אני רוצה להגיד שהתורה הזאת, הפסקה הזאת הראשונה, והתורה הזאת תמשיך, היא שוב, אני חושב שאנחנו פוגשים פה בתורות הראשונות, גם בתורה א', בתורה ב' ראינו את זה ביחס לתפילה, וגם בתורה הזאת אנחנו פוגשים שפת תפילה שהיא אחרת משפת התפילה שבדרך כלל מוכרת אצל רבי נחמן. זאת אומרת, אני ככה חווה לפחות את הדברים, ואנחנו נראה את זה בהמשך. זאת אומרת, התפילה המאוד ברסלברית, שאני מתפלל על, על הצרות שלי, ועל הפרנסה שלי, ועל הנעליים שלי, ולהתבודד, שהיא מופיעה באופן מאוד דומיננטי אצל רבי נחמן, אני חושב שפה אנחנו פוגשים תפילה אחרת. פה אנחנו פוגשים תפילה שהיא יותר תפילה של משיח, כמו שראינו בפסקה ב', בתורה ב', או פה התפילה של אדם שחווה את העולם שהוא נברא בשבילו, והוא מתפלל על העולם, הוא מתפלל על תיקון העולם, הוא לא מתפלל בשבילו. זאת אומרת, התודעה הקולקטיבית שלה, כן? זאת אומרת, אני חושב ש... שהרב קוק היה אוהב יותר את התורות האלה של רבי נחמן מאשר את התורות על ההתבודדות. כן, זאת אומרת, התורות של ההתבודדות מאוד מרכזות את האדם בעצמו. מה חסר לי? מה אין לי? התורה הזאת היא תורה שדווקא גם זאת וגם תורה ב' פותחת את התפילה לתיקון עולם. אדם צריך להתפלל כדי לתקן את העולם, כי העולם נברא בשבילו. זאת אומרת, הוא הסיפור, זה בית שלו. ואיך הוא עושה את זה? הוא עושה את זה על ידי זה שהוא מפתח איזו רגישות להנהגה האלוקית בעולם, כמו צדיק. בשביל לעשות את הדבר הזה, הוא צריך להיות מאוד מאוד מזוהה, קרוב, כמעט הייתי אומר באחדות עם האלוקות, כי בין ביצוע גזר הדין לפסיקת הדין אני יכול לראות, בסדר? אני יכול להצביע בדיוק
מהו הרגע, או לא יודע אם בדיוק, אבל פחות או יותר, מהו הרגע שבין גזר הדין של הקורונה, לבין ההוצאה לפועל של הקורונה. אני יודע, כי ברגע שזה יצא לפועל, ראינו שזה יצא לפועל. אבל פה רבי נחמן מבקש מאיתנו להיכנס בנקודה מקדמית להוצאה לפועל, בין לפני הגזר דין על הקורונה, לבין אחרי גזר דין על הקורונה שהוא עדיין לא יצא אל הפועל, ולהתפלל עליו שם. מי יכול לעשות דבר הזה? רק צדיקים יכולים לעשות דבר הזה. אומר רבי נחמן, לא, גם אתה, שהעולם נברא בשבילך, אם העולם נברא בשבילך, פירושו של דבר שגם אתה יכול לפתח יכולת, איזה סנסור כזה, איזה רגישות מאוד מאוד גדולה, לדעת מתי הקדוש ברוך הוא גזר את הדין, אף לפני שזה יצא אל הפועל, ולדעת להתפלל שם את התפילה הראויה לאחרי גזר דין, לעומת תפילה לפני גזר דין. איך אתה יכול לדעת את זה? נראה את זה בפעם הבאה. אבל ברור שהתודעה הזאת היא תודעה של התקשרות מאוד גדולה עם, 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 עם האלוקות שבעולם. עד כדי כך שאני יכול להבחין מתי האלוקות הזאת גזרה את הדין ומתי היא לא גזרה את הדין. זו איזו הבחנה מאוד פנימית שהיא נשענת על ההבנה שהעולם נברא בשבילי, ופסקה ב' היא תתאר מהם הכלים שאדם יכול להפוך להיות כזה צדיק יסוד עולם, כלומר, אדם כזה שהוא מצליח להיות קשוב למציאות האלוקית של לפני גזר דין ואחרי גזר דין. אז את זה בעזרת השם אנחנו נראה בפעם הבאה, בשבוע הבא, שיהיה לכם בוקר טוב, להתראות יום. תודה רבה. תודה רבה, בשמחה, להתראות.